היי, מה קורה? ברוכים הבאים לדייברסיטי 3. אני מקווה שאתם מוכנים, אז יאללה, בואו נתחיל. טוב, אז בפרק הקודם סיימתי את האזור של הפרקור וקיבלתי את הצמר הוורוד, ועכשיו מה שאני רוצה לעשות נראה לי זה את הטריוויה. אני לא בטוח איפה הטריוויה, אולי זה היה הירוק. בואו נבדוק אם אני זוכר נכון, בואו נראה. כן, הנה, אוקיי, זה הטריוויה. סבבה. וואו, זה עלה פה רגע, מה? אוקיי, מה אני אמור לעשות פה? אני צריך נראה לי לשים משהו בתוך האייטם פריים, אבל מה אני אמור לשים פה? עכשיו התרחקתי וזה ירד, אז רגע, מה? אני לא מבין. הנה, כשאני מתקרב זה עולה. רגע, איך, מה? מה אני אמור לשים כאן? אני לא בטוח, אני צריך לחפש פה באי משהו לשים? אני בודק, אולי אני צריך איכשהו לעלות פה על העץ, לא יודע. אני רואה שיש פה מדרגות כאלה. רגע, מה? למה עכשיו זה השתנה? זה התחלף לעץ ג'ונגל כזה? אני לא יודע אם אני אמור להיות כאן או לא. לא, אני לא חושב שהענף הזה מוביל לשום מקום. אוקיי, בוא נראה בחזרה למטה. אבל איך אני אמור להגיע לחלק כזה? כאילו, איך אני אמור לפתוח את זה? יש פה משהו? לא, אין פה כלום. מה אני צריך לשים פה בתוך האייטם פריים? אני מנסה לראות, אולי יש רמז בצד שני שלי? לא, אני לא רואה שם כלום. יש שם זכוכית טיפה למטה, אבל אני לא יודע אם זה עוזר לי. מצאתי פה שלט, מה זה? גונדולטול, אני לא יודע מה זה אומר, אבל יש פה קורלינטות, 76, 80, 991. אוקיי, בוא נכתוב לי את זה. 76, 80, 991, אוקיי. בוא ננסה להגיע לקורלינטות האלה. אוקיי, אני צריך לרוץ לכיוון הזה, אני חושב. זה אבל האזור של הסורווייבל, אז מה? אני לא מבין, 76, 80, 991. זה. יש פה את השולקר, כן, אני עשיתי את זה אבל כבר, את הסורווייבל. אני לא מבין אז מה הם רוצים ממני. אני צריך לעשות את זה שוב, כאילו? מה? לא ברור לי. או שאני צריך לשים בון מיל שם באייטם פריים? יכול להיות שזה מה שאני אמור לעשות. בוא נבדוק. איזה תסביך, עוד לא התחלנו את הטריוויה וזה כבר סופר קשה. היה פה רעש לא טוב נראה לי. מה? למה לעזאזל יש פה פנטום על סירה? מה קורה כאן? אוקיי, זאת ההסעה שלי לאי. מה? זה היה מגניב, רגע בוא נצא. חטפתי דמג', אוקיי, ביי ביי סירה, ביי פנטום. וואו, זה היה מגניב. הפנטום נעלם, אני לא יודע איפה הוא. אוקיי, זאת אחלה דרך להתחיל ככה את הטריוויה. סבבה, אוקיי, זאת הטריוויה. מה אני אמור לעשות? נחץ פה על הכפתור. אוקיי, אוקיי, זה נראה לי התשובות, אוקיי, יש פה שאלה, מה השאלה? אוקיי, כתוב פה ברוך הבא לטריוויה, הכפתור האמצעי הוא מראה את השאלה, ופה בצדדים יש 4 תשובות, אז צריך ללחוץ על התשובה הנכונה. אוקיי, ואז הוא שואל אותי, אתה מבין? אז בוא נכתוב לו, כן. נרביץ לזה, יש, נראה לי הצלחתי. סבבה, מה קורה כאן? יש, אוקיי, זה לפי קטגוריות, ג'נרל זה כללי. טכניקל, אוקיי, זה נראה לי יותר קומנד בלוקס או רדסטון, וקומיוניטי, קהילה. אוקיי, אלה הסוגים של הטריוויה שיש. אני אומר, בוא נתחיל עם שאלות כלליות. נראה לי זה יהיה נחמד. אוקיי, בוא נחץ על הכפתור. הנה, קפצו פה 4 תשובות. יש פה תפוחים, עוגה, אוקיי, מושרום סטו, אוקיי, זה מרק פטריות, ופופסיקלס, זה ארטיקים, אוקיי. רגע, מה השאלה? אוקיי, סבבה, הנה השאלה. כתוב פה שבמיינקראפט יש הרבה אוכל, איזה מהם לא קיים במשחק? אז נראה לי ארטיקים. נראה לי זה היה די קל. צדקתי, מעולה. אוקיי, שאלה הבאה. עד עכשיו זה קל, אבל בטח אחרי זה יהיו שאלות כזה, מה זה מוזרות ורנדומליות כזה, לא יודע. כמה פעמים צריך להרביץ לזומבי עם גזר עד שהוא מת, לא יודע, כל מיני דברים רנדומליים כאלה. אני מאמין שיעשו כל מיני שטויות. בוא נראה רגע מה השאלה עכשיו. אוקיי, כתוב פה לפעמים במיינקראפט אנחנו מתים, אבל לפחות אנחנו מקבלים XP. איזה מהדברים האלה נותן הכי הרבה XP? אוקיי, אז יש פה תשובה אחת של לזרוק בקבוק XP, תשובה שנייה להרוג בייבי זומבי, מיינינג הדיימונד אור, לחצוב את הבלוק הזה, וקאצ'ינג הפאפרפיש, לתפוס פאפרפיש. מה מביא הכי הרבה XP? אני חושב שזה לא זה, נראה לי זה מתחכם סתם. אלא אם כן זאת באמת התשובה הנכונה ואז זה סתם יבאס, אבל אני אומר לחצוב דיימונד, נראה לי נותן הכי הרבה XP. טעיתי? לא. אוקיי, זה נותן בין 3 ל-7 XP מסתבר. מה אני אמור לעשות עכשיו? לשים דיימונד באופר. אוקיי, אני צריך איכשהו לשים דיימונד, יש פה תיבה. יש לי פיקקס, אני יכול לשבור דיימונד אור. אוקיי, סבבה.
הבנתי, אני טעיתי, ועכשיו הוא נותן לי לנסות את זה ולראות באמת שזה, כמה XP זה נותן. הבנתי, איפה יש פה דיימונד אור אבל? יש פה מדרגות למעלה? לא, אני לא רואה. מה? אולי פה בטח מתחת לזה, לאופסידיאן. לא הבנתי. אוקיי, בוא נשבור את האופסידיאן, מעולה, הנה יש פה דיימונד אור. יופי, תודה רבה. סבבה, אז זה לא דיימונד אור. מה נותן הכי הרבה XP? אז אולי זה כן זה, לזרוק בקבוק של XP? לא, גם לא? וואו, אוקיי. זה נותן בין 3 ל-11. סבבה. אני עכשיו בתוך בקבוק. הבנתי, אוקיי, אני אמור לצאת. בוא נצא. זה לא נותן לי לצאת, לא. אז אני אטבע פה בבקבוק. איי. לא, יש פה זומבי, יש פה דראון. טוב, תהרוג אותי, ואז נחזור לחידה, לשלב. עוד קצת, עוד אחד, יש, יפה, אוקיי. אז זה לא זה, וואו, רגע, מה? לתפוס פאפר פיש או להרוג בייבי זומבי? מה נותן הכי הרבה XP? אולי הזומבי. בוא נראה. כן, אשכרה, זה נותן 12 XP. אוקיי, וואו. לא היה לי מושג. טוב, יפה, יפה, יפה. אוקיי, שאלה הבאה, בוא נראה מה השאלה. אוקיי, כתוב פה, פרחים הם יפים, בדיוק כמו האף שלך. לא יודע מה זה אומר, אבל אוקיי. תודה, אני מנחש. לאיזה כיוון הסנפלאואר, החמניה מסתכל? אוקיי, חמניה זה לכיוון מזרח, אני חושב. כן, אוקיי, סבבה. לכיוון של השמש, הגיוני. סבבה, שאלה הבאה, זה היה יחסית קל. מה? יש פה כאילו דיסקו. נחמד. יואו, אהבתי את הקצב, את הביט. וואו, זה אחד קשה, זה על מיוזיק דיסק. כתוב פה, הם שואלים בקיצור באיזה צבע המיוזיק דיסק, וורד. וורד זה לא אדום? אני חושב, אבל יש פה אדום ויש פה אדום בעיר כזה. זה מתרקם. לא, זה, נו, איך קוראים לזה? אני לא חושב שזה האדום הזה, לדעתי זה האדום הזה. לא, איי, איזה בסה, טעיתי. עכשיו הם יגרמו לי איכשהו להשיג את הדיסק. הנה, השגתי את הדיסק, אוקיי, בוא נשים אותה פה. זה בלוקס, אוקיי, מה אני אמור לעשות עכשיו? אני לא בטוח. אוקיי. זה הרביץ לי, מה? מה? הג'וקבוקס מרביצה לי, לא. מה קורה פה? אוקיי, באיזה צבע, מה זה היה? הדיסק וורד. אז אולי זה כן האדום הזה? לא, אבל לא זכור לי שהאדום הזה. זה צ'יר פה אני חושב, נראה לי שיש מיוזיק דיסק כזה. אז אולי זה הכחול. לא, זה גם לא הכחול? וואו, אוקיי, אני לא חזק בדיסקים, מסתבר. הכחול נקרא וייט, אוקיי, רגע, מה? הג'וקבוקס ברח, לא, איפה הוא? אני צריך לשים את זה בתוך הג'וקבוקס, אבל הוא בורח לי. הנה הוא כאן. תברח, לא. איפה הוא עכשיו? הנה הוא שמה. נשים, לא, הוא ברח שוב. איפה הוא עכשיו? איפה הוא עכשיו? הנה הוא פה למעלה. לא, הוא בורח שוב. עכשיו הוא שמה. איפה אני... מה? לאן הוא ברח? הנה, עכשיו הוא פה באמצע. אני לא חזק במיוזיק דיסק, מסתבר. אם זה כן האדום האחרון שאני כל הזמן חשבתי שהוא לא, אז אני אהיה ממש בשוק. אבל נראה לי אני אנסה קודם כל את הדיסק הירוק שהיה שם. אוקיי, כמובן שזה יתפוצץ בסוף. טוב, אז אני הולך לירוק. כן, יש, זה היה ירוק. אוקיי, זה הדיסק וורד, מסתבר. סבבה. טוב לדעת, יש פה שיקויים, אני יכול לקחת אותם? לא משנה, זה רק לתצוגה. מה זה? נראה לי כאן הייתי כבר, אוקיי, אני הולך אחורה, מסתבר. בוא נראה מה זה השאלה הזאת. יש פה סטרונגולד, יש פה פורטל. מה זה? אוקיי, הם כותבים פה שהסילבר פיש יכולים להתחבא בבלוקים של סטון, ואז הם נהיים אינפסטד סטון. עכשיו הם שואלים כמה סוגים כאלה של בלוקים יש. אוקיי, אינפסטד סטון. יש, בוא נראה, יש את האינפסטד סטון הרגיל, אני חושב, זה אחד. יש סטון בריק, זה שתיים. זה קרק. בריקס זה 3, בוא נראה, מוסי בריקס זה 4, מה עוד יש? יש עוד משהו? אני לא בטוח, נראה לי 4. לא, זה לא 4? וואו, אוקיי. מה אני צריך לעשות עכשיו? יש פה דגים, אני צריך לתפוס אותם. זה כאילו סילבר פיש, אוקיי, דגים כסופים. איזה שטויות. אוקיי, אם זה לא 4, אז לא נראה לי שזה 3, כי ספרתי 4, אז מה הכי קרוב ל-4? יש פה 6,
יש פה 8, אני לא חושב שזה 8. קשה לי להאמין. אוקיי, 6. סבבה. כן, אשכה, יש 6, יש סטון, קבלסטון. אה, שכחתי קבלסטון, איזה טמבל אני. אוקיי, סטון, קבלסטון, סטון בריק, מוסי סטון בריקס, קרק סטון בריקס וצ'יזלד סטון בריקס. אוקיי. אה, הנה, זה הסוג הזה, אוקיי. הבנתי. סבבה, עכשיו בוא נעבור לשאלה הבאה. בוא נראה, וואו, מה יש כאן? בוא נראה. סבבה, עכשיו הם שואלים מה אני צריך בשביל להכין את הזיקוקים שנקראים ברסט. וואו, אני לא יודע. למי שלא יודע, יש כל מיני דברים ספציפיים שאפשר לעשות כדי להכין זיקוקים מיוחדים. אם משלבים את זה עם גן פאודר ועם צבעים ונייר. עכשיו, כל דבר עושה צורה אחרת של זיקוקים, ואני לא זוכר מה עושה מה. אז בוא ננחש, לא יודע, ננסה את הגולד. לא, זה לא היה הגולד, כמובן. הגולד עושה ציור של כוכב, מסתבר. זיקוק בצורת כוכב. או, זה נראה כמו שלב של מריו. מה, איזה מגניב. מה אני אמור לעשות אבל? יש פה פרקור, איך אני עולה לכאן? ככה? אוי. בוא נעלה לכאן. אני צריך להרוג אותו. צריך לקחת לו את הזהב. מה אני אמור לעשות פה? אני לא בטוח. אולי אני צריך ללכת לשמה? לא, אני לא יודע. כאילו, אני מרביץ לו ולא קורה כלום, אז אני לא יודע מה אני אמור לעשות. אני צריך ללכת לכאן? לא, אני לא מבין מה המטרה שלי פה, מה אני צריך לעשות. אני צריך נראה לי לקחת להם את הגולד, אבל הם לא נותנים אותו. ואני גם לא מצליח להרביץ להם, לא קורה להם כלום. מוזר מאוד. אני יכול לדחוף אותו? אוקיי, אולי אני צריך לדחוף אותם לתוך הכוכב הזה? יכול להיות שזה מה שאני אמור לעשות. בוא ננסה. אוקיי, הנה, יש פה אחד בתוך הכוכב, נהדר, נדחוף פה את השני, מעולה, שניים. עכשיו, איך אני עולה פה למעלה? נראה לי ככה. נדחוף גם אותך. אני מקווה שזה מה שצריך לעשות, כי אין לי מושג. אוקיי, יפה. עכשיו איך אני מגיע לאחרון אמרנו? נראה לי מכאן, רגע. לא, מכאן, סליחה, מכאן. אוי, וככה. ו... עכשיו נדחוף אותו. אוקיי, עוד קצת. בבקשה שזה יעבוד. אם זה לא יעבוד, אני לא יודע מה אני צריך לעשות. יש, אוקיי, סבבה, זה עבד. נלחצתי לרגע, כי לקח לזה שנייה להיטען. אוקיי, אז מה עושה את הזיקוקים האלה? אולי דיימונד? בוא נראה. לא, גם לא דיימונד. איי, איי, איי. מה אני אמור לעשות כאן? יש פה קרפטינג טייבל. יש פה כל מיני דיימונדס. בוא נעלה פה רגע בזרם הזה של המים. מה אני יכול לעשות? יש פה משהו למעלה? או, קיבלתי צבע. סבבה, כאן יש משהו, לא נראה לי. נעלה פה, אולי כאן גם כן יש איזה משהו בצד הזה, בוא נבדוק. או, יש פה דיימונד, סבבה. אולי אני צריך להכין את הזיקוקים מהדיימונד, ואז לראות מה זה נותן. וואי, אהבתי ממש שגם כשעונים תשובה לא נכונה, אז יש מפה רנדומלית שאני צריך לעבור. זה מטורף לגמרי. אוקיי, מה אני צריך עוד למצוא? אני לא מבין, אני לא בטוח. נכון, כי אני לא יכול לשים אותם ככה בקרפטינג טייבל, זה לא יעבוד, זה לא עושה שום דבר. או, מצאתי פה איזה מעבר סודי אולי. יכול להיות? לא, זה לא נותן שום דבר. או, אולי שמה תפסתי משהו, בוא נבדוק. היה קשה לראות את זה. או, יש מצב שיש כאן משהו? או, הנה גן פאודר, נייס. כל הכבוד, בוא נצא, נכין רגע את הזיקוק הזה מהדיימונד. יכול להכין? לא, זה לא מראה לי. בוא ננסה אבל ככה, הנה, אוקיי. יפה, עכשיו הנה, אני צריך לשלב את זה עם נייר וגן פאודר. ואז בוא נפיל את זה. אוקיי, זה עושה כאלה פסים נחמדים. סבבה. או, הנה, אוקיי, זה שיגע אותי בחזרה, מגניב. איך הוא ידע לזהות שהפעלתי 3 זיקוקים ולשגע אותי, מה? מטורף. אוקיי, אז מה עושה את הזיקוק הזה? נלך על נוצה, לא יודע. יש, אוקיי, זה היה נוצה, מסתבר. כל הכבוד. עכשיו, בואו נעבור לשלב הזה. אוקיי, יש פה משהו של מדבר, נראה לי. מה אני צריך לעשות? מה השאלה? אוקיי, הם שואלים מה המספר המינימלי של ספריות שצריך בשביל להגיע לרמה 30 ב-Enchanting Table. נראה לי שזה 15? אני חושב? כן, אוקיי, סבבה. לפחות יש דברים שאני יודע. אני לא לגמרי כישלון פה בטריוויה הזאת.
זה כבר טוב. אוקיי, עכשיו הם כותבים שנוט בלוק יוצרים סאונד שונה לפי הבלוק שהם נמצאים מעליו. עכשיו הם שואלים איזה בלוק צריך בשביל שזה יעשה סאונד של פלוט, של חליל. חליל, בוא נראה, חליל. אני חושב שזה חמר קליי. נכון, גולד עושה דינג כזה, כמו פעמון. קרח, אני לא בטוח מה קרח עושה. ובון בלוק עושה... נו, רעש כזה, כמו של קסילופון, אני חושב. אז חליל, לדעתי, זה חמר. אני חושב. כן, הנה. אתם רואים, נחמד, אם שמים את הנוט בלוק על כלי, איזה עושה רעש של חליל. נחמד, נחמד, נחמד. אהבתי שהם שמו פה את הדוגמה הזאת. אוקיי, נשאר עוד שתי שאלות. בואו נבדוק, בואו נראה. מה זה השאלה הזאת? מה זה השאלה הרנדומלית הזאת? איזה צורה של בנר נקראת פס? יש פה ארבע צורות של בנרים. מה, מי יודע את זה? למה, מי ידע שיש להם שמות? לא היה לי מושג עד עכשיו שיש להם שמות. אוקיי, מה נקרא פס? זה לגמרי אימור, בוא נלך על זה. לא, אוקיי. אני צריך, אוקיי, ללכת פה במבוך הזה, הכל כך איתי הזה. אוי לא. זה כל כך איתי, אני לא יכול, אני גם לא יכול לקפוץ כי יש קאבו מעליי, איזה בס. איזה רשע. טוב, אני עוד רגע מגיע, אני עוד מעט מסיים. עוד שעתיים בערך, ואני מגיע עוד קצת, יש, הצלחתי. נראה לי, זה עבד, אוקיי, שמתי פה את הבאנר, נהדר. טוב, בואו ננסה את זה. זה לא באמת יעזור לי, אני סתם מנחש. אוו, מה, זה מגניב. וואי, יש פה באנרים מגניבים, אהבתי. מיניונים, צבי הנינג'ה, איירון מן, פוקימון, חזק, בטמן, מה, איזה באנרים חזקים. אוקיי, אני צריך לעשות משהו, אני צריך לקנות ממנו את הבאנר הזה עם 12 אמרל. אוקיי, יש פה תיבה. אוקיי, הנה, קיבלתי מלא אמרל. בוא נקנה ממנו את הבאנר. עכשיו, איפה אני אמור לשים אותו? מה זה? איזה פחד, וואי. למה קוראים לו הענק הירוק? הוא הורג אותי, אוקיי, טוב. וואי, איך נבהלתי. לא ציפיתי שהטלט יתפוצץ שם. אוקיי, נלחץ על הבאנר הזה. אוקיי, אז מסתבר שהבאנר הזה נקרא פס. אוקיי, טוב לדעת, זה לא יעזור לי בשום דבר בחיים, אבל בסדר. ושאלה אחרונה, בוא נראה. יש פה שולקר. מה? זה שולקר עם הראש של היוצר של המפה. ענק. אוקיי, הם כותבים פה שכשמסיימים את המשחק יש קרדיטים, אז הם שואלים מה השורת פתיחה של הקרדיטים האלה. אוקיי, אז יש פה once upon a time, there was a player, אוקיי, היה פעם כאילו שחקן, אוקיי, it reads our thoughts, אוקיי, זה קורא את המחשבות שלך, wake up, תתעורר, ו-I see the player you mean. אני חושב שזה זה אם אני לא טועה, נראה לי... אני די אוהב לראות ספידרנרים, אז אני חושב שזה זה. כשהם מסיימים את המשחק הזה, יש את הקרדיטים. אוקיי, כן, סבבה. יא, צדקתי. נהדר. מה זה? יש פה צבע, מה? למה זה מעופף לשם? אוקיי, זה מגניב. מה אני אמור לעשות, אבל... אני לא בטוח. זה מעופף בטח עד לחדר הראשי פה ללובי. נכון, בוא נראה. כן, אוקיי. זה אפילו שבר את הבלוק הזה. אוקיי, זה מגניב. עכשיו זה מתעופף פה במעגלים, עד שאני אעשה בטח את שני הטריוויה האלה. את שתי הקטגוריות האחרונות. אוקיי, מגניב, סבבה. טוב, איזה טריוויה נעשה עכשיו? טכניקל או קומיוניטי? בוא נראה.